הסיפור השלישי על הרב מרדכי אליהו היה שבזמן קרב, בזמן חזית, אחת הפעולות, אז הם ביקשו ממנו שאלה הלכתית על נטילת ידיים, והוא ענה להם, הוא ענה להם שהם צריכים לעשות נטילה, לשמור על הידיים, ואחר כך, אם נוגעים במשהו, אז לנגעת, אלא לנקות את הידיים, הולכים לשירותים במשהו שמנקים, זה נקרא במילי דמנקה, ולא להסיח את הידיים. אחר כך הוא בירך אותם, איך שבאיסור דה רבנן, הם שומרים כל כך, ואמר איזה בנים יש לך ריבונו של עולם, שמצוות קלות הם איך הם מחמירים, לא סומרים עליהם, תשמור עליהם. אחרי 30 שנה הוא דיבר את אותו סיפור, את אותו שאלה הוא נשאל בבית ספר, שאלו אותו על אותו מקרה, והוא סיפר את הסיפור של החייל, שביקש ברכה, ושאל את השאלה, ואז החייל קם ואמר, אחד המורים, אני הייתי אותו חייל, ואחרי שהרב בירך אותנו, היה מבול של פצצות, וראינו את הרב עומד, עם, כמו עם מים של נטילת ידיים, ומסלק את הפצצות אחד לאחד, עד שלא נשאלה שום פצצה שהגיעה אלינו. ושאר זה נשמע סיפורים של אלף לילה ולילה. אבל, אבל כשהאדם נפטר מגלים עליו הרבה דברים, וגדולים צדיקים במיטתם, וחלק מהגדולה שלהם, שמסתירים את עצמם. הבבא סאלי ביקש שיקבור אותו, והוא יודע לו מתי יפטר והוא קבע אותו, רק הוא היה צריך לקבור אותו. גם את החידה הקדוש הוא התבקש לקבור אותו, וגם את רבי סלמן מוצפי. שהוא קבר אותו שם, הרי החידה, הוא הלך לפרוס את החידה, לקבור את חידה מאיטליה, לפי בקשת הרב ניסים, ואז העצמות שלו בתוך כמו בקופסה של, הם היו מפוזרים, העצמות של הגוי, הוא ביקש ממנו להתכנס, העצמות שלו התכנסו, בקשה השנייה הייתה שהוא ימלא את עצמו, ואז הוא שם אותו בארון, והרב, החידה מילא את עצמו, הרב דוד אבוחצירא, החלק התעלפו, חלק ברחו, והוא ביקש להתקבר ליד המקום של החידה, והשקיעו שם, הבנתי, חמש חידה זה צדיק, וחמש מיליון שקל השקיעו בקבר, איזה שניים, שלוש לקנות את המקום, ושתיים, שלוש, בנו את המקום עם הסגנים, רוצים לעשות וידאו, שומר, זכוכיות, ושלטים שנסגרים, מי שאוהבים אותו למטה, אוהבים אותו למעלה, האיש ששמו הלך וגדל בכל המקומות בעולם, הוא הפיץ את התורה ואת הקדושה בצניעות, בקדושות, והרבה אנשים שלא היה להם ילדים, הוא גרם להם שילדים, והרבה בעיות שהיה להם רפואיות, הרבה בעיות רפואיות, היה שם שהוא פתר לאנשים, והכל בצורה קלה ופשוטה, בלי להתרברב, בלי להרגיש את עצמו, שהוא עושה משהו מיוחד, הוא תמיד תראה את זה בכבוד השם, והיה זהיר מאוד בין אדם לחברו, בין אדם לחברו זה אש, מי שמתעסק באש נשרף, והוא היה אחד האנשים שהביא קדושה, טהרה, כבוד לעם ישראל וקידש שם שמיים, והעולם כולו, בתא שהוא היה צריך להיות רב ראשי, הבבא סאלי ביקש ממנו את רב ראשי, הרב שח, והבבא סאלי, הרב שח, ובבא סאלי, הרב שח, ומי היה עוד מישהו, אחד מהגדולים, שכחתי, בבא סאלי, הרב שח. הרב מאיר. לא, ולא זוכר, ביקשו ממנו גדולי ישראל יותר, והוא לא הסכים עד שאשתו הסכימה אחרי שבועיים להיות הרב ראשי. הוא היה אוהב ילדים קטנים, ותמיד אמר לילדים יתומים, גם אני הייתי פעם יתום, קחו את המספר טלפון שלי, שתצטרכו בכל צרה וצוקה, בכל רגע שתרצו, אז אני אשמח לעזור לכם במה שאפשר, אפילו אצל השכנים שהתחתנו, אני מביא להם משהו לאכול, לשתות, בתור לא ידעו שזה הרב, הוא יעזר להם ורקד איתם, שמח אותם, נהג כמנהגו, והיה מוסר שיעורים ברחבי הארץ, בכל מקום שיכל, בדיינות, בפשיטות, לעמי ארצות, לתלמידי חכמים, אפילו כל התיקים הקשים בבית הדין שהיו בארץ, היו מביאים אליו, בתוך דקות ספורות או שעות בודדות, מה שהיו פותר להם את כל הדינים. אחד המקרים היה בפרס, שאדם לא רצה לתת גט לאשתו והתאסלם. אצל, איך קוראים לו האחראי של פרס? השח. השח הפרסי, חומני, אני לא יודע, חושב קוראים לו חומני. אז הוא שלח מכתב שכתב שירות ותשבחות לחומני. חומני היה עושה שם השח, לא יודע איך קראו לו אחראי בכל פרס, הוא היה עושה צנזורה. הוא שאל מה כתוב פה, אמר שהוא משבח אותך. אז, ומדבר דברים טובים עליך. הוא קרא לרב ראשי של פרס, רב ראשי של פרס חשב שזה היום האחרון שלו. הוא לבש תכריכים, וחשב שהוא כבר, שם לא מדברים הרבה, החיים של בן אדם זה כמו קליפת שוק, כדור בראש, קוברים אותך וזהו. הוא אמר לו, אתה מכיר את הרב מרדכי? הוא אמר לו, כן. הוא רב גדול, אמר לו, כן. מה הוא כותב על הישירות ששבחות? אמר, כן. מה הוא רוצה? יש מישהו שצריך לתת גט והוא לא רוצה לתת. הוא אמר, תקראו לו, שלחו חיילים לקרוא לו. הוא אמר, אם לא נותן גט, הורגים אותו.
ואז הוא אומר, הרב דיבר איתו יפה והוא נתן גט, והרב נמצא במקום שלו, והיה שולט גם לרב פולק, הוא הלך לשם ועודד אותו ושימח אותו, והיה אחד האנשים שנלחם מצווה בנשיא ארצות הברית, וכל האנשים, ונשק אותו וחבק אותו, אמר, עשית גדולות לעם ישראל, ואנחנו מערכים אותך, גאים בך, והיה התרגשות עצומה, גם כשהוא עבר את הביקורת של הברזלים והמכשירים, לא קלטו את שלושים, לא צלצל שום דבר. והרב של הביצוע רקד אמר, תראו מה זה, ראיתי נס בעיניים שלי. המכשיר קולט את כולם, את הרב הוא לא קלט בכלל. והמשיך, כאילו לא קרה כלום, ככה קרה גם עם כל הצדיקים שיכלו לנסוע בלי דלק, לטוס בלי מטוס, ולעשות ניסים לעזור להרבה אנשים חולים. והוא הבטיח לחבר שלי, הרב אלקווה, שהיה מזכיר שלו, ואחד מרבני גוש קטיף, שמי שיבוא אצלו עד חצות יום, אז הוא יעזור לו ביום שישי, ואחד האנשים ששם שטפה את הקבר, של הרב בן טוב, אז הוא אמר להם, שטפיצי, תזכה לשידוחים. מאז הרבה עולים לרגל לשטוף את הקבר שלו, וזוכים לשידוחים, וגם הרבה עולים לקבר שלו, שידוחים להתחתן עם בת זוג מתאימה, קשה זיווגם של ישראל כקריעת ים סוף, והרבה עולים ביום שישי, ואני ביניהם לקבר לבקש רחמים על עם ישראל ועל כל אחד ואחד, וצריכים לדעת שצדיקים גדולים במיטתם יותר ממה שבחייהם, הוא קבור בגבעת שאול, שנכנסים ישר מהכניסה, מגיעים ישר לקבר שלו, שעשו את הקבר הכי יפה והכי מושקע, שתי חסידים של הרב מלובביץ', שהרב מלובביץ' אמר להם לעשות שתי מפעלים בקריית מלאכי, אחד טקסטיל ועוד משהו, ואמר להם, שאלו את הרב את מי לשאול בבעיות הלכתיות וכל נושא של התורה, אמר להם את הרב מרדכי אליהו, ואז הם בנו לו את הקבר, השקיעו שם, הם השקיעו את רוב הכסף שם, והמקום הולך וגודל, והאש הולך וגדול, והם שם גם כולל, נדמה לי באחד מהימים ללמוד שם כמה שעות, וזכוכיות וקירות מהחומר הכי יפה, את המצבה שלו עשו מהאבנים של כל חלקי ארץ ישראל, עשו מכל קצות ארץ ישראל את המצבה, ועל הקבר שלו רצו הרבה כסף. בא פתאום אחד, נכנס למשרד ואמר, אני משלם את הכל. אמר לו, מי שלח אותך? הוא הראה לו תמונה של הרב יהודה פתיה, שבא מעולם המתים, ועשה איתו עסקה להכניס את הקבר שישלם, והוא יפצה אותו בכל מיני עניינים ביניהם. צריכים לדעת שלא גודלים סתם בני אדם כאלה, גדולים, ענקיים, ובטוח שאחרי המיטה שלהם יותר גדולים, ומי שלא יכול להגיע לקבר, אז עדיף לו גם להדליק נר, או להגיד צדקה, או לקרוא תהילים, או משהו לעילוי נשמתו, שאומרים משהו לכבוד הצדיק, אז השפתיים שלו דובבות בקבר, והצדיק לא נשאר חייו, יש הכרת הטוב, אנחנו חולים, אליהו הנביא נכנס לשוק, שאל מי נכנס לעולם הבא, אמרו רק שתיים, מה אתם עושים? איפה שיש ריב, עושים שלום, ואיפה שיש יהודי עצוב, עושים אותו שמח. תנא דבליהו, אליהו הנביא אומר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הוא אומר, נתתי לכם בית, אישה וילדים. מה אני מבקש? תהיו מכבדים זה את זה, ואוהבים זה את זה. אנחנו חיים בעולם של שקר ודמיון, עד לכל לילה הנשמה עולה למעלה, כדאי לאנשים במקום לריב. הגאון מווילנה אומר, כשיהודים עוזרים אחד לשני, גם הגויים עוזרים לנו. איך הוא מוכיח את זה מהתורה? כתוב שיצאו מצרים, ולוותה אישה מרעותה ואיש מרעו. איך המצרי נקרא חבר ששוחטים 150 ילדים בבוקר ו-150 בערב לשטוף את הגוף של פרעה, וכל ילד או מישהו שהם בלוקים שמים אותו בתור בלוק, אלא הגאון אומר, מבינה, כשיהודים עוזרים זה לזה, גם הגויים עוזרים לנו. אז ברגע זה מידה כנגד מידה, כשאדם שומר על הפה שלו, יש ארבע מידות טובות לאדם, ענווה, שתיקה, מאוס תענוגי הגוף ושמחה. וכנגד ארבע אותיות הוויה, וארבע מידות רעות, שזה גאווה, דיבורים מיותרים, תענוגי הגוף ועצבות. אם אדם לא נלחם במידות הרעות שלו, אז הוא נזם זהב באף חזיר. אם הוא נלחם בהם, הוא צדיק ירא שמיים. ואם הוא מוציא אותם מבית מדרשו, שזה לא שייך לו, הוא יתגבר עליהם, אז הוא מרכבה לשכינה, גוזר והשם מקיים, השם גוזר והוא מבטל. וזה הם בני העלייה שמחזיקים את העולם. יש שני ברכות, מלביש הרומים ונותן להפוח. הגוף מתעייף כל יום. גם הנשמה מתעייפת, אם אדם לא בסדר, אז הלבוש של הנשמה שלו מתעייף, אז פעם הוא ערום ופעם הוא עייף. אז מלביש הרומים, אם הלבוש היה ערום, מהשטויות שהאדם עשה, ואם הוא חלש, אז נותן להם כוח. וכדאי לבני אדם שחיים בעולם זמני וקצר, ונותנים להם לפעמים התראה לפני ניתוק, כמו שהשערות לבנות, השמיעה נחלשת, הראייה, כוח הזיכרון, שיאסוף צדה בדרך, במקום לאכול אחד את השני, כדאי לעזור אחד את השני. ומי שעושה שלום, הביא מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. מי שעושה שלום בעולם, זה השם של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מוחק את השם שלו בשביל שלום, ורבי מאיר לבעל הנס נתן. וכדאי להתרחק ממחלוקת, ואנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, כל יהודי שעושה ברית מילה מחזיק שמיים וארץ, כל ארבע עמות שהוא הולך, אז הוא עושה מצווה בארץ ישראל, ואנחנו ברוך שלא עשני גוי,
כל יהודי הוא בן של מלך, אנחנו סך הכל בני תורה, אני מחזיק כ-40 אברכים בדרום, לשעבר מהמשרתים של הרב מרדכי שרבי, רבי ציון ברכה, ומהחסידים של הרב מרדכי אליהו. כל מי שיכול חודש אלול או כל זמן להתקרב לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא בשדה, לא יפסיד. ומי שיכול לעזור גם בהחזקת תורה, אפילו ב-10 אגרות, זה דרבנן, מ-20 אגרות ומעלה זה דאורייתא, יהיה שותף בהחזקת התורה, שהתורה מאירה את כל העולם. כשיהודי לומד תורה במקום מסוים, זה משפיע על כל העולם בכל מקום בעולם. כי הקדוש ברוך הוא התייעץ עם הפמליה שמעלה, הוא ביקש מכל העולמות, מכל הפרצופים, מכל המלאכים, מכל הספירות, שכולם ייתנו חלק בכל יהודי. שאם יהודי יחטא, יהיו מצטערים ומבקשים עליו רחמים. ואם הוא יצליח, ישמחו ויגילו בו. זאת אומרת שיהודי עושה טוב, הוא משפיע על כל העולמות, על כל העולם, על כל האנשים. וכשהוא עושה רע, זה משפיע על הרע. ירצון במקום לעשות רע, נעשה טוב, שנהיה אשרי מי שעמלו בתורה, גדול בתורה, דברי תורה חביבים עליו, שיהיה ברכה והצלחה לכולם, מעל הטבע, גובה, השכל, בהיקף בינלאומי, חסר תקדים, פתיחת כל הרובות, צינורות השפע, התפשטות הגשמיות, הדוח נבואה, התעברות נשמות, שכל החובות יתהפכו לזכויות, כל הבאות לברכה, כל מי שצריך זיווג, שהשם ייתן לו זיווג בתור, מי שחולה, לא יראה אף פעם קופת חולים, תרופות ובעיות, רק אליהו הנביא, רוח הקודש, שמלאכים יריצו לכם את המזל בצורה חסרת תקדים.